שלום עליכם, ברוכים הבאים לטנדור, הפגישה השבועית שלנו עם הרב גוטליב שמגיח ממערתו אשר בהרי אדום. כן, שבוקר טוב. מה שלומך? הגעתי מהמערה, שתיתי יין מהמעיין, אכלתי קורטוב חרובים. כן. והגעתי לתל אביב. תרמת גן, בוא, אל תקשור כתרים שלא שייך. אבל גם רמת גן, יש בה חטאים, ללא ספק, ללא ספק. מה שלומך השבוע? ברוך השם, ברוך השם. טוב, אנחנו שומעים... איומים, יש איומים. יש איומים? כן. על מי? עליי, יש כאילו מהמגזר החרדי, מכל מיני כיוונים, שהם לא מוצא חן ביניהם הכיוונים של אחדות ואהבה שאני מוביל, לפי דעתם אני יותר מדי מתירני, יותר מדי רפורמיסט, זאת אומרת, אדם שחרדי שמוכן בכלל לדבר עם להט"ב, ולא כל שכן לברך אותם בהצלחה, ובכלל, כאילו, כל הכיוונים שלי זה ממש... לצנינים בעיניהם. ממש, זה 180... לא שאני יודע מה זה צנין, אבל אני אבדוק. צנינים זה קוצים, אני חושב. כן? משהו כזה. בוא נבדוק את זה. לצנינים וסיכים בעיניהם, זה קוצים. משהו כזה. זה לא צנון. לא, ברור שזה לא צנון. הצנון הוא ידיד. קוץ, נכון. קוץ דוקר. כן. צנין. יפה. אוקיי, צדקת. 1-0 לך, סבבה. אז מאיימים עליך? מאיימים כל מיני איומים. עכשיו, מה שאני חושב... אני מתבונן בהיסטוריה, ואני חושב שכל אדם שמוביל איזושהי מהפכה תודעתית, אז הוא מותקף בגלל שהמיינסטרים הרגיל, הוא פשוט לא מבין אותו, והוא לא נמצא שם, הוא לא מבין את הבשורה בכלל. לפעמים זה לוקח שנים עד שאנשים מתיישרים ומבינים את הקו. למשל... לפעמים רק אחרי לכתו של אדם מבינים את הקו. נכון, ויכול להיות שהם גם הובילו ללכתו בפועל. כן. הם תרמו לזה בנפש חפצה. למשל, רבי משה חיים לוצאטו, הידוע בכינויו הרמח"ל. האיש הזה הוא בלי שום ספק היה ועודנו מטאור אדיר בשמי הרוחניות, הקבלה, הבנת כל התורה והזוהר. אבל בדורו הוא פסלו אותו. גדולי הרבנים נידו אותו. עד כדי כך שביום שישי אחרי צהריים באו טובי העיר, לקחו אותו ואשתו עם הילדים וזרקו אותם ליערות שיעשו את השבת שמה. והיום אז כולם משתחווים לרמח"ל שהוא היה אדם, איש אשכולות עצום. אבל בדור שלו נידו אותו. טוב, אז מה אתה רוצה שננדה אותך ואז אולי יש לך סיכוי? לא, כי אני פשוט יש לי מועמד אחר לנידוי היום. הבנתי. אני ראית את ה... מי המועמד שלך היום? גדעון לוי. מכיר? מכיר, כן. ראית את העדות, את העדות שלו בדיבייט בקנדה מול שונאי ישראל? אז מה הוא... הוא שפך על ישראל, הסביר למה הוא לא ציוני, העליל עלילת שווא שהציונות היא התנשאות של עם אחד על עם אחר, כל מיני אמירות אנטישמיות, אתה יודע... חלק, אבל לא חלק קטן, ממה שקורה לנו היום בעולם, זה תוצאה של הפעילות של השמאל הקיצוני בתוכנו. כן. ובראשו עיתון הארץ. עיתון הארץ ממשיך להשמיץ אותנו, ממשיך להפיץ את תורת האפרטהייד. זה פשוט, אתה פותח את הארץ, אתה פשוט בא לך להקיא. ושונאי ישראל הרבה שנים אוכלים מידיהם, כעדות מהמנה מבפנים כביכול. כן. ומגדעון לוי, ונדמה לי ש איננו יכולים להכיל את זה יותר. אני, בחברה מתוקנת, אני חושב שהאיש הזה צריך להיות מנודה. מנודה, נידוי אזרחי, לא שום דבר, לא באלימות, אנחנו לא זה, אבל שלא ימכרו לו במקולת, ושלא יבוא לו מונית, ושברחוב אף אחד לא יגיד לו שלום, וכלום. כלום, אתה יודע, היו עושים פעם חרמות כאלה, כן. היו מייבשים בן אדם לגמרי. כן. נכון? נכון. ככה צריך. האיש הזה פשוט עבר כל גבול, וגם הסבלנות שלי, ואני חושב ששלנו נגמרה. אי אפשר להכיל את זה יותר, אנחנו לא מיכל. נכון.
לא מיכל מחזור. אני חושב, בעניין הזה שהוא אומר שאנחנו סנובים ומתנסים, לפי חוכמת הקבלה, אז כל האנושות כולה צריכה להגיע לאותו אור ולאותה מטרה. אין כאן שום התנסות. יש כאן פשוט תפקידים שונים. יש תפקידים שונים. אם אדם הוא מאוד מאוד מתאים להייטק, למחשבים בצהל, ואדם אחר מתאים ללוחמה. אז זה מתאים לזה וזה מתאים לזה, ואם אני אערבב אותם, אז זה לא שייך, כי זה שני מקצועות שונים. אותו דבר גם פה. הגויים הם חשובים כמו היהודים. ליהודים יש תפקיד אחד, לגויים יש משבצת אחרת. הפסוק אומר, הן עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. הפסוק הזה בא לומר שלטובת האנושות, כדאי שלא נתערבב כרגע, בגלל שכל אחד צריך לפתח את עצמו עד המקסימום האפשרי. וברגע שאתה מערבב כל מיני דברים, אז כולם מפסידים מזה. זה ההסבר הפשוט שצריך לתת לכל הסיפור. מה זה, שמעתי את המילה כרגע, הודגשה לי במרקר צהוב בדבריך. מה זה כרגע? כן, זאת אומרת... באחרית הימים, כן? באחרית הימים כתוב שכל העמים יבואו להר בית השם, לבית המקדש ירושלים. באחרית הימים אני מאמין שהחרדתיות תרד מאוד, והביטחון העצמי ילך ויגדל. ואז אני לא חושב שיש כל כך מה לפחד. אם אתה יושב עם בן אדם שדעתו אחרת מדעתך, אפשר להכיל את זה. זה לא אומר שתוך רגע אתה כבר משתנה כמו זיקית, וגמרנו, אתה בצבע שלו. היום כולם חרדתיים. החרדים רוצים לעשות אותנו דתיים, הדתה, כל... אסור שיהיה תנך. תנך זה הדתה, והחרדים חושבים אותו דבר גם, כן. רוצים לעשות אותנו חילונים, מתכננים ביום ובלילה רק איך לעשות אותנו חילונים. אז מה אתה אומר על פינדרוס שאמר, אנחנו נלך לצהל כאשר נהיה בטוחים שחרדי נכנס, חרדי יוצא. הוא רוצה ביטחונות. כן. תראה. יש גרעין של אמת באמירתו. כן. למרות שאתה יודע, אם אדם הוא חרדי, אז שישקוד על עצמו. אם החרדיות שלו היא בת תוקף, אז אני מניח ששום דבר לא ישנה אותו. אם היא בנויה רק על לחץ חברתי וסנקציות קהילתיות, אז זה לא יחזיק במעמד ברגע שהוא מוציא את האף. נכון. נכון. אני התקשרו אליי מגלי צהל השבוע, אז אני אמרתי להם, תשמעו, אני חושב שארצות הברית מתחרטת עד היום על זה שהם השמידו כמעט טוטלית את האינדיאנים. ברור. זאת אומרת, זאת הייתה תרבות שלמה, ובאו הלבנים, הכחידו אותה, השאירו איזה שמורת טבע קטנה, עם איזה אינדיאני אחד בויטרינה, ובזה נגמר העניין, והם מתחרטים על זה. כי אסור להשמיד שום תרבות. אתה יודע מה בעל הסולם אומר? שאנחנו צריכים לחנך את עצמנו, שהרצח של דעה זה כמו רצח של נפש. זאת אומרת, לא תרצח, כולם מבינים שאם אני מעביר עליך סכין, זה חמור מאוד. אז הוא אומר אותו דבר, אם אני רוצח דעה. אסור לרצוח דעות. צריך לנסות, להבין, לראות מה עומד מאחורי זה, ולהוביל את זה למקומות טובים. אז אני אומר אותו דבר לגבי הציבור החרדי. לא שאני אומר חס ושלום שהם אינדיאנים, זה אני לא אומר. אבל אני אומר, כולם צריכים להיות מעוניינים שהתרבות הישראלית והמורשת היהודית, הם יישארו. לא לטשטש, לא למחוק לו שום דבר. צריך רק לקחת ולהתאים את זה למה שקורה היום. אני רק שואל את עצמי, ואני שואל גם את הציבור החרדי, זה שאומר נמות ולא נתגייס, בסוף בסוף יש שאלה אחת. אתה כיהודי חרדי, האם אתה מעדיף לחיות תחת שלטון מוסלמי כבן חסות, או תחת שלטון ישראלי? ציוני. ציוני כשותף. זו כל השאלה. מה אתה מעדיף? אבל ברחל בתך הקטנה. לא עכשיו כל מיני התחכמויות. מה? כי אם אתה לא תתגייס, ייתכן שנגיע למצב הזה. ואנחנו רואים שאנחנו מדרדרים מיום ליום, כל עוד הרון אל רשיד שלנו יושב שם בכס ראש הממשלה. אנחנו מדרדרים מיום ליום. ואנחנו אז יכולים... יכול להיות אתה רואה בעיני דמיונך שבסוף אנחנו נהיה איזה בני חסות של איראן או משהו כזה. תראה, אומר אתמול או שלשום אחמדינג'אד,
ארבעה מיליון יהודים יעזבו את ארץ ישראל בגלל המשבר הפנימי. כן? כן. עכשיו, אני לא חייב לקנות את כל מה שהוא אומר, הוא יכול גם להזות, אני יכול גם להגיד, תכף קמים עליך הבלוצ'ים והאזרים והטג'יקים ושוחטים אותך בעזרת השם הרגע. כן? כולם פה על קרעי תרנגולת, זה לא כן. ש... כן? אבל אני מבין את אני מבין את המטרה שלו, כן? ואני רואה איך הוא מיישם את המטרה שלו, ואני רואה איך אנחנו הולכים על פי חלילו, ואם אנחנו הולכים על פי חלילו, שלא... שזה אומר כל המריבות והמחלוקות לגמרי, הפנימיות. לגמרי, לגמרי. וייתכן שאתה יודע, ייתכן שבסוף, אתה לא מאמין כמה אנשים אני מכיר שעזבו את הארץ. הרבה. מחוגי, כן? עזבו ממש. עזבו ממש, או לפורטוגל או ליוון. זה אלה שני ארץ ישראל הקטנה עכשיו, פורטוגל, כי זול שם ויש ים וכו' וכו'. ושקט מאוד, למרות ששמעתי השבוע סיפור על מישהו שאני מכיר שעבר לשם ופשוט סובל בטירוף. לא מתערב ולא משתלב ופשוט אין לו מה לחפש שם והוא לא יודע למה הוא עשה את זה. ויוון, זה קרוב, אפשר לקפוץ וזה, וגם כמובן קפריסין. מקום מאוד מאוד מסוכן לישראלים אם אני... לדעתי, אבל בסדר שיבוסם, אבל יש תנועה כזאת, יש, אתה יודע, אנשים קצה נפשם במריבה, קצה נפשם, לא רוצים לאכול מריבה לארוחת בוקר, צהריים וערב. כן. לא רוצים, רוצים להיות, מעדיפים להיות זרים במקום שהם, לא שבמקומות אחרים אין מריבות, אבל זה לא המריבות שלהם. כן. הם לא חייבים לריב את המריבה הזאת. פה, מבוקר עד ערב, אתה כל הזמן בהתנגחות פנימית, זה מאוד מעייף. אנשים רוצים לחיות בשלום. כן. כדי שיחיו בשלום, כל אחד חייב לתת משהו. נכון. אבל זה כמו זוגיות, תשמע. זה שני עולמות שנפגשים גבר ואישה. ואז מה אתה רוצה? אתה רוצה לחיות לבד בלי אישה? ואז לא יהיה לך שום מריבות עם אף אחד. אז זה כמו שאתה נוסע ליוון, אתה חי לבד, בלי אישה, בלי כלום. עם הקירות אי אפשר לריב. או שאתה רוצה לחיות עם אישה, וליהנות מהיתרונות, וגם אתה צריך לוותר כל מיני ויתורים. אז אני חושב שהתשובה... אבל ברורה. אם האישה היא אישה מורדת? אם האישה היא מורדת, זו שאלה חזקה מאוד. Mm-hmm. כי כרגע אנחנו נמצאים במצב שבו חלקים בחברה הם מורדים. נכון, ואני חושב אבל שאם האישה היא אישה מורדת, אז הגבר צריך לשאול את עצמו למה היא מורדת. ברור. זה מה שאני חושב, זאת אומרת... תמיד הקל ביותר זה לזרוק את הרפש על השני, היא והיא והיא, או שהיא אומרת הפוך. אז אם אתה חילוני כרגע, חס וחלילה, חס ושלום, אז מה התשובה שלך כחילוני ללמה החרדים הם ככה? למה החרדים הם ככה? כן. חוסר ביטחון עצמי. כחילוני אני שואל אותך, אם אני כחילוני שואל את עצמי, למה אני מקבל עכשיו מהחרדים בזמן משבר את ההתנהגות האנטי-חברתית הזאת בעיניי, אז אני אומר, קודם כל זה אשמתי, נכון? קודם כל, אני צריך להסתכל פנימה אצלי. נכון. נכון? אז... אני חושב שפשוט לא התקרבו הלבבות מספיק, ואני חושב שכל צד צריך להאשים את עצמו בזה. כי הלבבות צריכים להתקרב. אבל החרדים לא רוצים להתקרב. הם לא רוצים להתקרב. בסדר, אז הם לא בסדר מבחינתם. החילונים צריכים לעשות את העבודה שלהם. אבל אני שואל את עצמי את העבודה שלי אני רוצה לעשות. זאת העבודה שלהם. כן. כן? אני רוצה לדעת למה בגן השעשועים, כשהייתי הולך לבקר את ההורים שלי בירושלים, כשהיו בחיים, אז הלכנו לגן שעשועים, שהוא גן שעשועים של ילדים חרדים, והבנות שלי הן בנות מאוד חברותיות, מאוד מאוד. והם תמיד רצו לשחק עם הילדים שיש שם כן, בגינה. כן, ילדים חרדים. ילדים חרדים, וההורים תמיד לא לשחק איתם, לא לשחק איתם, לא, כן. לא, לא, לא. כן? כן. למה? חרדתיות. פשוט חרדתיות. אני סבור שהעסק לא בנוי טוב ולא בנוי נכון. אני סבור שאם העסק הוא בנוי חזק כמו שצריך, ואנשים מקושרים לנשמה שלהם, אז יכולים לשבת, לדבר, לא יקרה כן, שום בסדר, דבר. כן, בסדר, אבל האם הזה הוא אי מאוד מאוד גדול. כן. אם האנשים מקושרים לנשמה שלהם, אתה רואה איזשהו קישור לנשמה שמופיע מן האופק? שמענה, הייסורים בכל מקום הם עצומים. השבוע, אז... חקר מי שחקר והביא סטטיסטיקות ש-56% מבחורי הישיבות מעשנים. שזה אומר שאחד מכל שתיים מעשן. זה מראה על עצבנות, זה מראה על רקנות, זה מראה על בעייתיות. נכון, כי... העסק הוא בעייתי. כי עישון
הוא עוד דרך לנסות למלות את החלל הפנימי, את הבור. בדיוק. זה סימן מאוד לא טוב. לא. מנוסף לזה, הייתי השבוע בעין כרם בירושלים, פנה אליי יהודי שהוא ממשפחות הידועות בירושלים. הוא אמר לי, שמע, אני מתעסק, עם מה אני מתעסק? הוא נמצא בבתי חולים לחולי נפש באזור ירושלים. יש כמה וכמה כאלה. אז הוא אמר לי, אין לך מושג מה שהולך שם. זאת אומרת, הציבור החרדי יותר ויותר מאושפז בכאלה מקומות. ובין השאר, הוא התקן אותי, כן, בין השאר, זה קורה אצל בני ובנות נוער, בסביבות גיל בת מצווה, בר מצווה ומעלה, היום, הוא צחק ממני, אני שואל אותו, תגיד, יש סמים במאה שערים וזה? הוא צחק. הוא אמר לי, כבר מזמן, מזמן כבר יש סמים וכדורים וכל מה שאתה רוצה. מה זה אומר? זה אומר שהעסק הוא ריק. העסק הוא ריק. עכשיו, אם העסק הוא ריק, בור שאין בו מים, נחשים ועקרבים גרים. נכון, ויש איסורים עצומים, אז מוכרחים להתחיל לזוז. אז מתי כל זה יקרוס? מוכרחים להתחיל מתי לזוז. מתי המבנה המלאכותי הזה יקרוס? מתי יקום משהו חדש? מתי יקום בית המקדש? אני חושב שלאט לאט זה קם. זה לא משהו, הבניין הזה ייפול, יהיה בניין אחר. זה הולך לאט לאט. מדברים על ענייני נפש. ובאמת יש שינויים גדולים לדעתי. אבל לא ענית על השאלה, האם אתה חושב שהחרדים מעדיפים לחיות תחת שלטון מוסלמי, שלם את הג'יזיה, את מס הגולגולת, מאשר לחיות תחת שלטון ציוני? לא. לדעתי רוב החרדים, חוץ מאיזה קומץ של מטורפים, רוב החרדים יגידו... מה יש לנטורי קרתא האמריקאים האלה שהם הולכים ומחלים את פניהם של שונאינו באיראן? מה יש להם? חולים. הם סבורים שהשלטון הציוני מאז ולתמיד הוא מחריט את התורה, מחריט את ישראל, מחריט את כל הקדוש לנו, ולכן הם כן מעדיפים את אחמדינג'אד מאשר את נתניהו. הם מעדיפים אותו. ככה הם התחנכו וכו'. מי שהוביל את כל המהלך הזה זה יהודי קדוש בשם רבי יואל מסתמר. כן. ומורי ורבי זצ"ל, אחרי שהוא נהיה רבי, הוא עשה סיבוב אצל כל מיני אדמו"רים. בין השאר הוא הגיע לרבי יואל מסתמר וישב איתו כמה שעות. והוא אמר לי בזו הלשון, הוא אמר לי, אחד על אחד, לא שמעתי ממישהו. Mm-hmm. הוא אמר לי, תשמע, האיש הזה הוא עובד השם אמיתי, משהו רציני מאוד. ואז אני שאלתי אותו, אם כל העניין שלנו זה דבקות באלוקים, אז מה זה כל הסיפור הזה שאתם מוכרים כנגד הציונות? כך הוא שאל אותו. אז הוא אמר לו, צריכים לתת משהו להמונים. זאת הייתה התשובה שלו. Mm. זו תשובה רצינית מאוד. זה אומר שהוא בעצם... זאת אומרת, הדבר האמיתי זה באמת עבודה פנימית ועבודה עצמית. וכל הסיפור הזה על הציונות ונגד הציונים, זה בגלל שרוב הציבור... הוא לא יכול לעמוד בעבודה פנימית עצמית, אז אתה צריך למכור לו איזה משהו חיצוני. כשאמרתי את הדברים האלה לכמה חסידי סאטמר, אני לא יודע למה, אבל הם לא אהבו את זה כל כך. אני לא יודע, אני... אל תענח כל כך, אתה שובר את ליבי אם אתה נענח. כן? כן, כי גם אני שבור גם ככה. הבנתי. אני שבור הבוקר ממותם של עוד שני חיילי צהל. כן, ראיתי. אחד מהם... בן של אדם שאני מכיר, של אורן סמאג'ה, מאמן נבחרת ישראל בג'ודו, שיצא לי לפגוש אותו לא מעט פעמים. או, מביאים לך קפה פתאום. כן. את האחרים. אני את האחר אני מכיר דווקא. כן? האחר, אם אני הבנתי נכון, הוא משפחת דרי. כן. אז אני חושב שהוא הבן של ללי דרי. כן. שהיא הייתה עוזרת של... גלית דיסטל. והיא תקשרה איתי כמה וכמה פעמים. אישה טובה מאוד, מאוד טובה. גרה באלי, ממש מלח הארץ. אנשים מאוד טובים. אני אמרתי הבוקר ברכה. ברוך שלא נתן לי בנים זכרים. באמת אני אומר לך. כי זה פחד. פחד נוראי. זה פחד. פחד נוראי. לא לישון בלילה, אני רואה, יש לי...
חברים רבים שהילדים שלהם משרתים. אתה יודע. אפשר לישון, אפשר... פניהם מאפירים מיום ליום. כן. ממש מיום ליום. ובכמויות האלה זה לא שזה, אתה יודע, סיכוי נמוך. לא, זה... זו מציאות נוכחת. כן. וזה פשוט... וואו. לא, אבל אתה יודע, בשבעה באוקטובר אמרתי, חבל שיש לי רק בנ... כאילו, כשראינו מה עשו לבנות, אז אתה כבר לא יודע. אני כבר לא יודע. עם בנות או בנים, אתה כבר לא יודע. אולי אני צריך, אולי הייתי מעדיף שיוולדו לי טרנסג'נדר. זה הכי בטוח. אז הוא לא מגויס לפה ולא לשם, וגמרנו. כן, לא מגדיר את עצמו, כל פעם על פי מה שנוח באותו זמן. תשמע, אברי גילת, אני חושב שאנחנו צריכים לעבוד על שלום. זהו. שלום? שלום בין כל ה... אתה מבין? כי למשל, כשאתה אומר את זה, עוד שתי חיילים נהרגו היום. אז זה מאוד מאוד כואב לי, המגזר הזה שאני בא ממנו החרדי, שהוא כאילו בכלל לא שייך. Mm-hmm. לא שאני רוצה שמישהו ימות, חס ושלום. חס וחלילה. שכולם יחיו עד 120. בעזרת השם. שרק הטרוריסטים ימותו. הלוואי. אבל, ואז אני חושב לעצמי, אבל זה לא השיטה, זה לא השיטה. השיטה החינוכית שאני מכיר, אולי אתה תחלוק עליי, לא יודע. לא לתקוף ילד, יש ילד עושה משהו לא טוב, לא לתקוף, להפך. כל דבר כן טוב שהוא עושה. נכון. אגידו, איזה צדיק אתה. נכון. ואיזה נחמד אתה, ואיך אתה קלטת, וכל כך יפה אתה מתפקד. בדיוק. לבנות אותו, לבנות את הביטחון האישי שלו. חד משמעית. בדיוק. ואז כשהבן אדם בנוי כבר, נכון. אתה יכול לומר איזה מילה. ברור. אז אני חושב שאנחנו צריכים לעשות את זה עם כל עם ישראל. לא... להפך, לבנות את האמון ההדדי. ממש כמו עם ילדים. ואז שהקרבה נמצאת... זאת אומרת, קודם כל להתחיל במילים חמות הדדיות. כן. הכרת הטוב שיש באחר. כן, כן. כן. לרפד אותו בעשישות, מה שנקרא. רפדוני בעשישות. כן. סמכוני בתפוחים. בדיוק. לא, זה הפוך, לא? סמכוני בעשישות ורפדוני בתפוחים. אם הייתי עם עשישות, אגב... עשישות זה גביעי כסף. לא, מה פתאום? בוודאי. מה פתאום? זה עוגיות של עדשים. מה אתה אומר? כן. אתה תקיש פה ונראה. אני בדקתי את זה כבר. אה, בדקת. אבל אני מוכן לבדוק שוב. אתה יודע, אולי זה השתנה. סמכוני בעשישות. הרי יש פה הגבלה, נכון? עשישות תפוחים. שניהם זה מאכלים... זה לא יכול להיות... אתה אומר שהעשישות זה מאכל. זה מאכל, אמרתי לך. זה עוגיות של עדשים. הבנתי. כן. אתה מדבר על עשישות... השישות, השישות, זה באלף, כן? כן, באלף. השישי כסף. רגע, תן לי את זה. השישה, הנה, זה קמח מטוגן בשמן. קמח מטוגן בשמן, ואני ראיתי באיזה מקום שזה קמח עדשים. זה עוגיות מקמח עדשים מטוגנות. הבנתי. בכלל, כשרואים מה אכלו פה בימי התנ״ך, כן? זוועה שאתה לא יכול להאמין. כאילו, כמה דל היה התפריט, כמה הוא התבסס על שום דבר וכלום, ממש. על קמח, על קטניות, מעט מאוד ירקות, מעט מאוד. אבל כשאתה מסתובב ביערות ארץ ישראל, יש חרובים, רימונים, זיתים, תאנים. נכון, אבל כל דבר הוא מאוד מאוד עונתי, נכון שיש פירות עונתיים? כן, זה עונתי, כן. אבל דברים שאנשים... אבל אתה יכול לאגור ו... אבל יש הרבה דברים. מבחינת ירקות לא, אבל מבחינת פירות, שפע גדול מאוד. שתלו חיטה כנראה, חיטה שעורה דגנים. ו... מעניין, אני, אתה יודע, תזונה נכונה זה אחד הדברים שהכי מעניינים אותי. אתמול ראיתי, יש עיבוד טלוויזיוני לספר מצוין שקראתי, שנקרא תחושת בטן, שהוא עוסק בתזונה. ואתמול צפיתי בדבר הזה בנטפליקס, זה יצא. יש לך מנוי לנטפליקס? בוודאי. למה לא? לא, אמרתי לא, אני רק שואל. כן, 40 שקלים. הבנתי. כן. אני כמעט ולא צופה, זה לא... אין לך זמן מיותר. זה לא עניין שאין זמן, זה לשבת מול מסך, זה לא צורת הבילוי החביבה עליי. הבנתי. אבל בעיקר, מה אתה מסתכל שם? כל מיני תכנים כאלה? רק תיעודי. רק תיעודי. לא רואה סדרות, לא רואה שטויות. רק
אתה יודע, מסתרי היקום, כל מיני דברים כאלה. ידע. ידע, ידע. כן. מה שטוב לי זה ידע. הידע בעניין התזונה הוא מאוד מאוד חשוב. אתה יודע שאנחנו עשויים מחיידקים. רוב גופך הוא חיידקים. זאת אומרת, היחס בין חיידקים לתאים שהם שלך, שהם נושאים את ה-DNA שלך, זה בערך 60-40. יש יותר חיידקים מאשר אתה. אני כרגע מדבר עם ערימת חיידקים שנקראת הרב גוטליב. כן. כן? עכשיו, החיידקים האלה, במיוחד החיידקים שחיים במעיים שלנו, הם זקוקים לתזונה. מה הם אוהבים לאכול, אתה יודע? סוכר, מתוק. לא, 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 חס ושלום. מה הם אוהבים? האוכל שלהם זה סיבים תזונתיים. Mm-hmm. זה האוכל שלהם. עכשיו, כשאתה לא אוכל סיבים תזונתיים, כשאתה אוכל רק דברים שאין בהם סיבים תזונתיים, כמו בשר, קמח לבן, אורז, כל הדברים האלה שהם אין בהם סיבים, אז החיידקים האלה, הם צריכים לאכול. אז את מה הם אוכלים? אותך. בדיוק. הם אוכלים אותך. הם אוכלים אותך מבפנים. ואז אתה יכול ללקוט בשפע של מחלות, שפע של דלקות, הם פשוט מחרסמים לך את המעיים. הבנתי. ולכן יש להקפיד על לאכול משהו כמו 50 גרם סיבים תזונתיים ביום. מה המומלץ ביותר? יש במיליון דברים, לא צריך פירות, ירקות, קטניות, כל הדברים ש... זה הכל מלא סיבים. כן, מלא סיבים. הבנתי. אני כל בוקר שותה שייק סיבים. הדבר הראשון שאני אוכל בבוקר זה שייק ירוק, שאני מכין לי מזרעי צ'יה מושרים וזרעי פשטן מושרים וקייל ואגוזים ואבוקדו שהוא עשיר זה. כל הדבר הזה. אני מאכיל את החיידקים שלי. הבנתי. אני מבין. טוב. לא אכפת לך. לא, אני חושב שזה נכון. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. משום מה, כולם מפרשים את זה על גופכם. כן. והדגש הוא דווקא נפשותיכם, כלומר, תשמרו על הנפש, לפחות כמו שאתם שומרים על הגוף. תראה, יש משפט של ימימה שאומר, הנתינה לעצמך היא האלף. כן? זה הבסיס. קודם כל, אתה נותן לעצמך. כן. כמו שכשחס וחלילה, אתה נמצא במטוס שנקלע לסערה, ואתה עם ילד, קודם כל אתה שם לעצמך את מסכת החמצן, אחר כך לילד. אותו דבר בתזונה. קודם כל אתה מאכיל את עצמך, ואחר כך אתה מאכיל את האחרים, ואחר כך אתה מאכיל את העולם. קודם כל אתה דואג לזה שיהיה לך את מה שצריך, כי אחרת אתה בצרות. אוקיי. יש אנשים שיש להם שריטות, ואז הם לא יודעים להכיל את עצמם, לא פיזית ולא נפשית. אני חושב שהרבה פעמים זה הולך ביחד. בוודאי. אז ממילא, האנשים האלו צריכים תיקון גדול. קודם כל מודעות, קודם כל למידה, קודם כל הכרה. קודם כל להבין שטעים ובריא זה לא אותו דבר. הילדות שלי, אני אומר להם, תאכלו את הלחם הזה, אני נותן להם לחם שחור. לא רוצות, זה לא טעים. תתרגלו לכל הרוחות. הבוקר פשוט זרקתי שני טוסטים מלחם מלא לפח. סרבו, העדיפו ללכת לבית ספר רעבות מלהכין את ה... טוב, את התועבה הזאת. זה פסח שני השבוע? יכול להיות. בעלותך, זה פסח שני, לא? בעלותך כתוב פסח שני, כן. כן. זה קוראים מחר, פרשת השבוע. אז אני שאלתי, תגיד, למה אתה לא עושה חנוכה שני? תעשה ראש השנה שני. מכל הזאת, רק פסח שני. אז התשובה היא, בגלל שיציאת מצרים זה הדבר הכי הכי חשוב ביהדות. לצאת מהמציאות הצרה שלך. לראות את השני, ולהיות מסוגל לראות גם את מה שלא נראה. לראות את האנסים. אפילו את מה שהוא לא רואה. את הניצוץ הטמון בו שהוא לא מודע אליו. נכון. אז זה נקודה של לצאת ממצרים. לצאת מעולם צר. אני חושב שהרבה מהשברים שלנו, זה בגלל שאנחנו נמצאים בעולם צר. ואנחנו בטוחים לגמרי שהמצב הוא נורא והיום וכו' וכו'. שמע, כל המדינה פה מדברת, כן יהיה חשמל, לא יהיה חשמל. משגעים כבר את המוח, בדיוק איפה לא יהיה חשמל ואיפה כן יהיה חשמל. אני לא חושב שזה משוגע את המוח, אני חושב שזה דיון מאוד ראוי, ואני חושב ששאול גולדשטיין שאמר ש... אבל אתה אמרת לי בשבוע שעבר, שאין לי מה לחשוב על האתמול,
וגם על המחר, כי אני לא יודע מה יהיה מחר. כן, אבל אתה חייב להתכונן. אני צריך עכשיו לחשוב. נכון, אבל אתה חייב... אז תקנה חבילה נרות וגנרטור. אתה חייב עכשיו לחשוב על המחר. אם אתה רק מתעסק במה יהיה מחר, מה יהיה מחר, אוי אוי אוי, מה יהיה מחר. אז תקנה חבילה נרות עם גנרטור וגמרנו, ותמשיך. בסדר גמור, נכון. זהו, גמרנו, מה הסיפור? כן, זה מה שיש לי. יש לי גנרטור וחבילה נרות אני לא צריך, מכיוון שיש לי גם, אתה יודע, יש את הבטריות הגדולות האלה עכשיו, שיכול להחזיק לך את כל הבית למשך זמן. כן. חובה להתכונן. אי אפשר, אתה יודע, לחיות את הרגע לא אומר לחיות את הרגע בכסילות. כן. כן? אבל מה אומר שאול גולדשטיין, שאמר שאנחנו לא מוכנים וחס וחלילה יקו בנו ולא יהיה לנו חשמל 72 שעות או משהו זה. אז הוא אמר... 72 שעות. איפה יודע 72 שעות? לא משנה. מה הוא אומר? יהיה שלושה ימים, לא יהיה. לא דיבר, הוא אמר, הייתי, לא הרגשתי טוב, הייתי קצת חולה. כן. כן? איזה מין דיבור זה? קח אחריות. קח אחריות. היית קצת חולה, אז יצאה לך האמת מהפה. נכון? כשאנחנו חלשים, לפעמים ההגנות עובדות פחות טוב. וכאילו הציבור הישראלי, במידה מסוימת, הוא גם מאוד מאוד איתן, אבל הוא גם רחרוכי כמרשמלו. דהיינו. דהיינו. אני כבר יצא לי כמה פעמים להזהיר את הציבור מכל מיני עניינים, ותמיד אומרים לי, מה אתה מבהיל? מה אתה מבהיל? תן לחיות בעלתה, תן לחיות ב... בחול. ב... כן. לטעון את הראש בחול. לגמרי, תן לחיות בדמיונות. אי אפשר לחיות בדמיונות. עד השישה באוקטובר חיינו בדמיונות. מהשישה באוקטובר חייבים להתייצב איתן מול כל סכנה, להסתכל לה בעיניים ולהגיד, אוקיי, יש סכנה כזאת, מה אני עושה? ואנחנו ממשיכים להכחיש סכנות, אנחנו ממשיכים להכחיש את סכנת הגבול המזרחי שלנו, למשל. אתה יודע, באמת, אזרחי כפר סבא צריכים לדאוג מאוד. או בת חפר, או קדימה, או כפר יונה, או כל המקומות האלה שבמרחק של 4 דקות נסיעה מקלקיליה. כן. חייבים להיות מאוד, להתארגן, להקים מחסומים, להקים גדרות, להציב מקלעים על הגגות, לא יודע. משמר אזרחי, כיתות נשק. בוודאי. ולהיות פעילים, לא... אנחנו כל הזמן מכחישים. בהכחשה אפשר להגיע לשום דבר. אבל ההכחשה הזאת, זה לא איזה הכחשה שלומיאלית טמבלית כזאת. זה גובה מחירים איומים. בוודאי. כאילו, מאיפה האדם לוקח את הכסילות הזאת להמר, והוא מסתכם בדברים איומים ונוראים? בשם הביטחון המזויף של הרגע, מפקירים את הביטחון המוחלט ברגע הבא. כן? זה העניין. אני לא בטוח שזה ביטחון. זה עצלות יותר. בסדר. סוג של עצלות. יש אבל אמירה כזאת. יהיה בסדר. יש אמירה כזאת. לא זוכר אם של ימימה או של הרבי מלובביץ'. בל יחליף ביטחון בעצלות. כן. כן. או עצלות בביטחון. ראית את הדבר הזה? ציוץ של אחת נעמה ריבה. מכיר את נעמה ריבה? כן. כתבת האדריכלות של הארץ. כן. שמעת עליה? כן. איך? איך? אני שומע כל מיני דברים. מדוע? עוף השמיים יוליך את הכל כתוב. אז היא כתבה דבר שכבר נאמר בעבר אגב, מנובלת, בת מנובלת, כתבה, חיילי צהל לא אונסים נשים ערביות בגלל גזענות. נכון? זו התגובה הראשונה. הצחוק, כן? כי זה הטיעון הכי מופרך שיכול להיות בעולם, נכון? כי מה עולה ממנו? שטוב היה לו חיילי צהל היו אונסים נשים ערביות, כן? כן. כי אז היו מוכיחים שהם לא גזענים. כן. כלומר, שגזענות היא יותר גרועה מפשע מיני. בזמן מלחמה, כן? ככה זה יוצא, כן. ככה זה יוצא. תראה איזה עולם הפוך. וזה בעיתון הארץ, כן? כן. שמע, המושג הזה של גזענות הוא מושג לדעתי אווילי. זאת אומרת, קודם כל, אחרי השביעי באוקטובר, אז לא מדברים על גזענות, מדברים על סכנת חיים. כן. זה דבר ראשון. Mm-hmm. אתה צריך להיזהר מאוכלוסיות מסוימות, כי הן רוצות לחסל אותך.
אומרים, הרי גזענות היא בנויה על הכללה, נכון? אומרים, אל תכליל. אבל הכללה היא צורך הישרדותי. לעתים אתה חייב להכליל. לעתים אם אתה מסתכל על כל פרט לכשעצמו, אתה לא מסוגל לראות תמונה. נכון. אז אתה חייב להכליל, בכדי לצלצל לעצמך אור אדום, ולהגיד, מהמקום הזה, או מהאוכלוסייה הזאת, אני צריך להיזהר. כן, זה נכון. אבל אני לא... ולא שנגיד שאין... אני לא תולה את זה במילה הזאת, גזענות. יש גם גזענות בחברה הישראלית. יש גזענות בחברה הישראלית. לא, אבל פה בעניין הזה... לא, בוודאי שלא. לא שייך לגזענות בכלל. לא שייך לגזענות. לא. ממש ממש לא. יש גזענות בחברה הישראלית. בדרך כלל, הגזענות מגיעה מקבוצות באוכלוסייה שהיו חשופות בעצמן לגזענות. כן? ומעבירות את זה כעברת בין דורית ל... זה לא שאנחנו לא צריכים לרפא את עצמנו בנקודה הזאת. על מה אתה מתכוון? ספרדים ואשכנזים וכאלה? ואתיופים ורוסים ו... הדברים האלה. כן, כל אחד מגיע מישהו חדש, אז הוא מתגזען עליו כפי שהתגזענו עליו קודם. ומה אתה אומר? מה אני אומר? כן, מה אתה אומר? דעתך האישית. יש לי, אני הולך באיזה יישוב אחד, אני אומר שם שיעור, יש שם זוג. מה זה זוג? אני כל כך אוהב אותם, הוא אתיופי. והיא יפהפייה ישראלית. והם כל כך, כל כך ביחד, זה נפלא. אתה יודע, בעולם מתוקן... והוא, הוא פיקח, הוא נבון, הוא רגיש. בעולם מתוקן, מה שאמרת עכשיו, זו אמירה גזענית לכשעצמה. כן. כלומר, מה יש לנו... מה, הרי, מה אוביו של האור? מה אוביו של האור? כמה חלקיקים של מילימטר. כן. כן? מה, הרי, את ליבו... של אותו אתיופי, ניתן להשתיל בחזה שלה, חס וחלילה, אם היא תזדקק להשתלת לב, נכון? כן. אז איפה יושב ההבדל? מה? ההבדל הוא דמיוני. ההבדל הוא דמיוני. ברור, אוקיי. דמיונות. נכון, העין שלנו, כשאנחנו רואים זוג מעורב, תמיד אתה חושב לעצמך, איך זה יכול להיות? איך הם ביחד? מה המחירים שהם משלמים? כי אני רגיל גם, אני רגיל. שהאתיופים מתחתנים ביניהם, אני רואה את זה. הם מתחתנים, פתאום אני רואה, וזה כל כך יפה. והשאלה הזאת היא, איך יכולת להביא אתיופי הביתה? מה אמרו ההורים? ברוך הבא, שב תאכל משהו. מה... כן. באמת, כאילו, כל התגברות, תראה, גזענות היא יצר טבעי בלב האדם. כן? הבידולים. הבידולים זה גם יצר הישרדותי. זה לא שייך לקבוצה שלי. כן? אני צריך להיזהר ממי שאיננו מהקבוצה שלי. זה משהו שהוא במוח הזוחלי שלנו. כן? באמת, בזמן שהיינו נחשים בתקופות קדומות. תנינים. כן. אני הייתי תמסך. Uh-huh. אבל אתה יודע, התפקודים הגבוהים שלנו שיושבים באונה הקדם מצחית, אמורים לסכל כמו כיפת ברזל את האמירות האלה ודווקא ההפך, כל פעם שאתה הולך נגד טבע הנפש, כל פעם שאתה... יש בזה צמיחה, נכון? ודאי. ברגע שאתה אומר, או, האתיופי הזה, או, השחור הזה, או, הירוק הזה, או, האדום הזה, ואז אתה אומר, לא, מה אכפת לי, או הלב הזה, או הנשמה הזו, או הניצוץ האלוקי הזה, ברגע שאתה עושה את הדבר הזה, אתה מתעלה, נכון? נכון. כי אתה מכיר בניצוץ שלך. נכון. בעל הסולם כותב ככה. שמי שאומר שהמטרה האלוקית היא תנוח רק על עם ישראל ולא על עמים אחרים, הוא אינו שפוי בדעתו. ככה הוא כותב. אינו שפוי בדעתו. אלא העניין האלוקי הוא לכולם, כשחור, כלבן, כצהוב. זה המילים שלו. רק מה? יש טיימינג, יש זמנים, יש תהליכים. אבל בגדול, כולם. זה ברור מאליו, אבל אני לא יודע למה צריך סולם בשביל להגיד את זה. אפשר, מספיק שרפרף. וגם הרב קוק, גם הרב קוק היה... ככל שהנשמה היא יותר גדולה, היא יותר אוניברסלית. הוא מרגיש את האלוקים בכל דבר, אז ממש יותר אוניברסלי. וככל שהנשמה היא יותר קטנה, אז היא יותר מצומצמת לאג'נדה, וזה נקרא מצרים. אתה נמצא בפנים, בתוך מצרים. יפה. היה מחלוקות גדולות על הרב קוק בזמנו. אותו עניין.
הוא יצא מתוך הסתכלות אלוקית אדירה, וכל השאר, למרות שהם היו תלמידי חכמים והכל, אבל הם לא היו... ברמה. לא, הם לא היו. הם היו אנשים גדולים, מקצוענים גדולים בהלכה, צדיקים, הכל טוב, הכל יפה. תשמע, מקצוענות בהלכה דוחה אותי. ממש? סליחה שאני אומר את זה ל... אותי היא לא דוחה. אתמול ראיתי ש... אני אגיד לך מה... אור תורה סטון. אור תורה סטון הודיעו שממנים את הרבנית כמדומני השם וחמוטל שובל לראשת כולל דעה, כולל לנשים. ואני מאוד שמחתי על זה. כולל ההלכה לנשים. שמחתי על זה. אני שמח. כי אני חושב שהגיע הזמן, הגיע הזמן, שנשים תצמחנה ו... ותהיינה גם במקצוע ההלכה וגם במקצוע הפנימיות והזוהר. חשוב מאוד. אבל אותך המקצוענות בהלכה זה דוחה. למה? למה? כי... כי זה אומר שאין להם מקצוענות בנשמה. כן. כאילו אתה... כן. משהו כן. חיצוני כזה. בוודאי, תראה, היום מתפרסם ש... הרב אליהו קובע שמוצרים בהכשר בדץ חתם סופר בני ברק דינם לפח. איזה אליהו? אחד האליהוים. אני יודע איזה אליהו. אני לא בקיא בכל הנפוטיזם של המשפחות החרדיות והשולטות. הבנתי. כן. דינו לפח. וזה דוחה אותי. זה דוחה אותי. למה זה דוחה אותך? קודם כל מפאת בל תשחית. הרי ברור... לפחות תשים את זה במחזור. הרי ברור שהדבר הוא כשר. כן? זה לא... כל ההידורים האלה, כל סוגי ההידורים, ואם אתה מהדר בדבר אחד, אתה לא תוכל את הידורו של האחר. כל הדברים האלה, כל המבנים המפוארים האלה, שמחליפים מבנים פנימיים, כן? כל הפיגומים האלה, שנועדו להסתיר מבנים לא מטופחים, לא מטופלים. אתה יודע, יש בחוץ לארץ, לפעמים אתה הולך, ואתה רואה בית בשיפוצים, אז על הפיגומים שמים תמונות יפות של בית אחר, כן, תמונות ענק כאלה, הדפסים של ארמונות וזה, ומאחור זה הריסות. באירופה? כן. ככה אני רואה את זה, אני... סליחה שאני אומר את זה, כן, אבל מה לעשות, אני חילוני מסריח. אני רואה באמת איך אנשים מחליפים... לב בשכל, כל הזמן. כן? בעיניי, הקפדה את יתר בענייני הלכה והשתעבדות לעניין הזה, וההחמרות, החמרות, החמרות, החמרות. בעיניי, מי שמחמיר הוא חמור. פשוט. אני חושב שגם פה צריך קו אמצעי, כלומר, לחבר בין החיצוניות לפנימיות, כי אז יש שלמות. כפי שאנחנו אמורים לדאוג לגוף שלנו, תזונה, כמו שדיברנו, סיבים, כושר. אז אנחנו צריכים גם לדאוג לכושר הפנימי. וצריך לדעת לא להיות קליפתי. קליפתי, המשמעות שאתה לא יורד לתוכן של הדבר, אלא אתה נשאר רק במבנה החיצוני שלו, ואז אתה מגיע לטעויות ולרקבונות. הבעל שם טוב אמר, ואל ירבה בדקדוקי מצווה. בבקשה. הבעל שם טוב. כן, כן. ואל ירבה בדקדוקי מצווה. למה? כי זה לוקח לך את התשומת לב למקומות הלא נכונים. יותר טוב ששים את התשומת לב שלך מה אתה רוצה, מי אתה בכלל ומה אתה רוצה. אתה אוהב אותו, לא אוהב אותו. זה הרבה יותר חשוב מאשר איזשהו דקדוק. חד משמעית. ואני חושב שבלי שום ספק גם... כשמדברים במונחים של גן עדן וגיהנום, אז אני סבור שבוודאי שיש נחת רוח גדול לריבונו של העולם מאדם שהוא משוקלל ושם את תשומת הלב שלו באהבת אלוקים ואדם, מאשר ב... אתה יודע... אני לא מאמין באלוהים שמעניין אותו החמרות בהלכה. אני לא מאמין שיש אלוהים כזה. זה יציר הדמיון, אני מצטער. זה יציר האנושי. כן. דמיון אנושי. חד משמעית. כן. חד משמעית. אתה יודע, יש אנשים, אני שנים כבר, שהסתכלתי על זה אפילו בתור ילד, יש עניין של תפילת שחרית, להתחיל תפילת העמידה בהנץ החמה. שלות השחר,
שהנצח חמה. אז יש אנשים שממש ממש עומדים עם סטופר, שזה יהיה בדיוק, בדיוק על השנייה. הרבה מאוד מניינים, פה ובחוץ לארץ. וזה פשוט נראה בעיניי טירוף, פשוט טירוף. במקום, דע לפני מי אתה עומד, תחיה את הרגע, תגדיל את העוצמה של הרגע. OCD. במקום זה אתה עומד עם השעון, ויש כאלה שמושכים קצת את התפילה, ויש כאלה מקצרים, מעריכים, העיקר שתגיע בדיוק על השנייה. וזה גורם להם שמחה? אם זה גורם שמחה, אני לא חושב. רק דבר אחד אני יכול להגיד, שאני תלמיד של הרב אשלג, מימיי לא שמעתי ממנו דבר כזה. זמן תפילה, זמן קריאת שמע, לא שמעתי את המונח הזה בכלל ממנו. חברי, דני אגרי. כן. דובר צהל, שאני אוהב אותו. הוא חבר באמת? כן. אמר שאי אפשר לבוטט את החמאס. אי אפשר להרוג את הרעיון של החמאס. כן. אמירה אומללה בעיניי. כן, זאת אומרת, כל מי שמדבר על מיטוט החמאס כזורה חול בעיני הציבור. כי אי אפשר להרוג את הרעיון. כן. בטח שאפשר להרוג רעיון. זאת אומרת, אי אפשר להחריט אותו לגמרי, אבל אפשר לקחת ממנו את היכולת לבצע את עצמו. כן? הנאציזם חוסל. זה לא אומר שאין נאצים. אבל כרעיון יישומי הוא חוסל. כן. רעיונות רבים הוכרתו מעל פני האדמה. כן. לא מבין את האמירה הזאת. לא הבנתי למה הוא אמר דבר כזה. כנראה שהוא סובר שאי אפשר להחריט את האנטישמיות. הוא סובר שאי אפשר להחריט את הנאציזם. אפשר להחריט גופות. אתה יכול מיליוני גופות להחריט. אבל את השנאה היוקדת הזאת ליהודים, הוא סובר שאת הדבר הזה אי אפשר להחריט. כן, אמירה אומללה ביותר שלא הייתה צריכה להיאמר, שמשמשת עכשיו לאויבינו לעוד סיבה ל... לאנטישמיות ו... לשמחה. אז קם דוקטור מיכאל בן ארי ואומר, בוודאי ובוודאי שאפשר להחריט את החמאס. על ידי התיישבות בעזה. נכון. אנחנו נתיישב שם, לא רק בגוש קטיף, בתוך עזה. אנחנו נקים יישובים. זה אמירות הזויות, בוא. אלה אמירות הזויות, הדוקטור מיכאל בן ארי, שהוא רואה את המציאות נכוחה לעתים קרובות, אבל הוא וכל האנשים שאומרים שנתיישב בעזה, הם הוזים, הם חושבים שהם חיים בלה-לה-לנד, הם חושבים שמישהו ייתן להם לעשות את זה. קודם כל, קודם כל, בוא נתיישב בקריית שמונה, במטולה, במשגב עם, בכל מיני מקומות כאלה שהתקפלנו מהם. התקפלנו טוטלית. אלה באמת... התקפלנו, אתה יודע, היו אצלי אנשים בשיעור השבוע מקיבוץ מלכיה. זה רכס הרי נפתלי שם. מלכיה. מלכיה, כן. אז הם אמרו לי, שמע, אין חשמל, וחברת חשמל לא מגיעה. אין קופת חולים, אין בריאות, אין רופאים, אין חשמל, אין כלום. כאילו סגרו פה את כל העניין. כן. אתה אומר, בוא נחזור לשם קודם. כן, כן, לפני ש... באמת. זה... כל הדיבורים האלה הם מסכת דעת פושעת. הם מעוררים מדנים על ביצה שלעולם לא תוטל. ולכן... אבל אתה סבור, הרי יש כל מיני דיבורים שאולי נצניח לשם איזו ישות פלסטינית מתונה וכל מיני דברים כאלה. אין ישות פלסטינית מתונה. נכון, אין דבר כזה. אני ראיתי את הסקר משבוע שעבר, 97% מאזרחי... מהפלסטינים חושבים שהשיבה באוקטובר היה מוצדק. מוצדק. 97%! כן, זה לא, זה ברור לי, זה ברור. כן, אז ישבה אצלי באולפן, גברת שמאלנית אחת אמרה, נו, וה3% מה? אמרתי לבי, קוראים לי אברהם, אבל אני לא אברהם אבינו, שעל אחד מחיה את סדום. אני לא, מצטער. על אחד הוא לא חיה, נכון? עשרה זה היה המינימום שהוא ביקש, נכון? כן, עשרה זה המינימום. עשרה, מינימום, על אחד לא. לא. את גם על 3 לא. לא. אוקיי. אני, מה שאני חושב זה ש... הדבר האמיתי שאני חושב זה שאם אנחנו לא נלמד לחיות ביחד היהודים, אז באמת אי אפשר יהיה למוטט את החמאס. לא פיזית ולא רעיונית. אני חושב שהכל קודם כל תלוי בנו. בנו.
במעגלים הכי פשוטים של משפחה, חברה, מפעל, בית כנסת, צבא, האם אנחנו מסוגלים לחיות בינינו או לא. אם אנחנו לא מסוגלים לחיות בינינו, האויבים שלנו מאושרים. כי ככל שאנחנו יותר נתרכב מבפנים, יהיה להם יותר קל לגמור אותנו. אז לפני שאני מדבר על מיטוט החמאס, כן אפשרי, לא אפשרי, אני סבור שזה הדבר הראשון שעליו צריך לדבר. ללמוד לחיות ביחד. יפ. מה? לא, אני מסתכל על השעון, אני רואה מה... מה המצב שלנו. רציתי לדבר איתך על האמירה של רננה רז. אתה מכיר את רננה רז? כן. גם אותה אתה מכיר? עוף השמיים יוליך את הכל. כמה עופות אתה אוכל ביום? היא אמרה, בלי אלימות אי אפשר יהיה להפיל את הממשלה. נכון, שמעתי את זה. כן. איזה אמירה מטופשת ואומללה. מפי אישה ראויה, שלא לומר יפה, שלא לומר מוכשרת. אבל איך היא מאכילה את ה... יש מאכילי משני הצדדים, אנשים שמאכילים את השנאה, מאכילים... מלבים. מלבים. איזה טירוף וטמטום, באמת. אני סבור בדיוק הפוך. אני חושב שהנשק של יום הדין, הנשק האטומי, זה אהבה, לא אלימות. הפוך לגמרי. ברור. אני אומר לרננה רז, כמו שאת הולכת עם הילדים שלך, אנחנו מצווים ללכת בינינו כולנו. את לא תלכי באלימות עם הילדים שלך, אז את לא צריכה ללכת באלימות עם אף אחד. בוא ננסה קודם את האופציה האחרת. יש בכל... אני מאמין גדול, יש בכל אדם, גם אם הוא נראה מטורלה לגמרי, אני מאמין שיש עם מי לדבר. אני מאמין שיש בו נשמה אלוקית, ועם חיבוק ועם אהבה, יש עם מי לדבר. ככה אני מאמין. אני חושב על בנימין נתניהו, ואני לא מזהה. אל תגיד ככה. אני מזהה בו ילד פגוע. ברמה כזאת, שהקליפות שלו התעבו. ברמה כזאת, אבל הבן אדם מותקף עשרות שנים. בצדק הוא מותקף. הוא מותקף בצדק. אבל בצדק הוא מותקף. הוא מותקף, עשרות שנים. בוא, היו זמנים שבהם הוא היה פחות מותקף, אבל מידותיו האישיות הן מידות מקולקלות. מה זאת אומרת? אנחנו אמורים להעלים עין ממידות... עצם זה שהעלמנו עין ממידות מקולקלות בתחילת הדרך, פרשת עמדי וכל מיני כאלה, כל מיני דברים שלא הגיעו למשפט בכלל, כי עשו כל מיני קומבינות, וגם הגברת... כל זה שסלחו לה והעלימו את איך שהיא מתייחסת לעובדים בביתה, אתיופים ואחרים. כן. כן? השד הלך וגדל. המפלצת הלכה והזינה את עצמה בעוד ועוד ועוד אישורים ועוד ועוד התעלמויות, עד שהגיעה למצב המטורף הזה שממנים פרויקטור לצפון, והגברת, על פי הדיווחים, מבטלת, אחרי שהבן אדם כבר נכנס למשרד, היא מבטלת אותו. כן. ברור. אתה יודע, לפעמים, אז אלימות בוודאי לא הדרך. כן. אבל, אתה יודע, מהטמה גנדי, שהוא היה איש נורא והיום, אבל הדרך שלו להתנגדות בלתי אלימה, בכל זאת, עשתה משהו בהודו. כן. התנגדות בלתי אלימה. ואני קורא היום דברים שאומר אחד השכנים שם ברחביה. שכונת, אחת משכונות ילדותי. על הבלגן שעושים להם שם בלילות, וזה שאי אפשר לישון ואי אפשר זה. כן. זה לא אנושי הדבר הזה. אין שום דבר שמכשיר התנהגות כזאת. אין. לא משנה מה... אתה לא הופך לאנשים את החיים בגלל שאתה רוצה להשיג איזושהי מטרה. אין דבר כזה בעולם. אם אתה עושה את זה, אתה לא זכאי לשינוי לטובה. אז אותו חלק של העם... ששב שוב ושוב לבחור בו, הוא פשוט לא מבין את זה, לא רואה את זה, לא רוצה להבין את זה. אני חושב ש... לא חשוב, אני לא אגיד מה שאני חושב, בסדר? אני צריך להסתבך לפני שבת. יש הרבה אנשים שיש להם כמיהה למלך, כמיהה לאבא. הבנתי. ושהם עצמם
נפגעי כל מיני עלילות שווא או הפליות, והם טועים לחשוב שגם הוא כזה. לא מבינים שמשחקים להם בנשמה. כן, אני מבין. ליבי איתם. יאללה, אני חייב ללכת. להתראות. להתראות. שבת שלום. שבת שלום. תודה שבאת. תודה שבאת אתה בעצמך. כן, להתראות. שלום. כל טוב. שבת שלום. נחמד. מה נחמד? היה נחמד. היה נחמד. כן. יופי. אתה קובע שהיה נחמד. לי היה נחמד. שהם יקבעו שהיה נחמד. נכון. יאללה. תנו בלייק. כל טוב. שלום.